אומר רבנו בכי, הדרגה הבאה זה אם הוא חולה או שהוא לא מסוגל לעבוד. הוא סומך על נדיבים, הוא סומך על תורמים שיעזרו לו. הוא אומר יש ביטוח לאומי, יש רופאים, יש ביטוח משלים, יש ביטוח תאונות, יש ביטוח חיים, יש ביטוח ועוד ביטוח, הבטחת הכנסה. הוא סומך על כל הגורמים האלה. הוא סומך על הדברים האלה. ואם נוצרים בעיות שגם הגורמים האלה לא יכולים לעזור לו, הוא מתחיל אז לחפש את השם. כמו שאומר הנביא, ובעת רעתם יאמרו, קומה והושיענו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם סומכים על המטוסים, אתם סומכים על הכור האטומי, אתם סומכים על כיפת הברזל ועל עצים ואבנים. האומר לעץ אבי אתה, הקדוש ברוך הוא מדבר איתך ואתה בעצם מסובב לו את הראש, אתה אומר לו אני מסתדר, בוא לתפילה, בוא לשיעורים, אתה אומר עזוב אותך, אין לי זמן בשבילך. ובעת רעתם, אבל אם בא חס ושלום צרה או מחלה, מה הם אומרים? אומרים לבורא עולם, קומה והושיענו, ריבונו של עולם תעזור לי. אבל רגע, איפה היית עד היום? קראתי לך, איפה היית עד היום? כך דרכם של רשעים, בזמן שטוב להם הם בועטים, ובזמן צרה הם באים להתפלל, וזה כבר דרגה יותר טובה, שמאמין שיש השם, רק שיש לו צרות, אבל זה גם משהו, כי הוא מאמין שיש השם, אמנם הצרות מאירות אותו, אבל זה גם דרגה מסוימת. דרגה נוספת, שהוא כבר לא מוכן לעבוד בעבודות קשות ומפרחות, מה הוא אומר? זה כבר עוד דרגה, הוא אומר אני רוצה שישאר לי כוח ללמוד תורה, ומה עם הפרנסה? הוא מבין שהקדוש ברוך הוא זנו ופרנס לכל. אדם כזה יודע שהוא לא בא לעולם רק בשביל לעבוד את האדמה, אלא הוא בא לעבוד את השם. אז מה הוא אומר? הוא אומר, אני צריך לעבוד, כי יש כללה שנקרא בזעת אפיך תאכל לחם. אבל גם אם אני צריך לעבוד, למה לעבוד בעבודות הקשות? ואז כשאני אגיע ואני צריך להתפלל וללמוד לא יהיה לי כוח. לכן הוא אומר, ריבונו של עולם, אני יודע שצריך לעבוד אותך, ואני יודע גם שצריך לעבוד. בבקשה ממך, ריבונו של עולם, אתה תמצא לי פרנסה שהיא לא קשה, ואז אני ממילא יעבוד אותך. זה דרגה אחת. דרגה נוספת, שגם בעבודות הקלות, הוא רוצה שגם העבודות הקלות, שעכשיו הוא רוצה לעבוד אותם, שיהיו לי לפי רוח התורה. הוא אומר, אם עובדות שם אנשים, הוא עוזב את העבודה, הוא סומך על השם, ריבונו של עולם, יש לי פה בעיה של סניות, אני לא יכול להישאר. שיזמן לו פרנסתו בהתר ולא באיסור. כמו כן, אם יש משמרות בשבת, הוא אומר אני לא עובד בשבת, גם אם זה פיקוח נפש, לא עובד בשבת, שיעשו את זה הגויים, למה שנחלל שבת? ומה עם הפרנסה? הקדוש ברוך הוא ידאג לי. זה דרגה נוספת. דרגה גבוהה נוספת זה שהוא מקבל את כל גזרות השם עליו בשמחה, והוא שמח במיטה ובחיים, וכמו שנולד לו ילד הוא שמח, כך השם ישמור. גם אם חס ושלום קורה מקרה לא על אף אחד מישראל, והקדוש ברוך הוא לוקח את הילד, הוא שמח באותה מידה. כמו שהוא שמח כשהוא נולד, הוא גם בשמחה כשהקדוש ברוך הוא לקח אותו. למה? כי הוא אומר, השם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך מעתה ועד עולם. זה אמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא שהוא יודע מה עושה. כמו שמספרים לנו רבותינו, כשנפטר בנו של רבי יוחנן בן זכאי, נכנס אליו רבי אלעזר בן ערך לנחם אותו, ואמר לו, אני אמשול לך משל למה הדבר דומה. למלך שהפקיד פיקדון אצל אדם, והבן אדם היה צועק ובוכה, אוי לי, תיקח את זה ממני, הפיקדון הזה הוא עול עליי, למה אני צריך כל הזמן לשמור עליו? מתי אני אעבור את התקופה הזאת בשלום? מתי המלך ייקח ממני את הפיקדון הזה? כי הפיקדון הזה הוא גורם לי כל הזמן לדאגות, אני לא יכול לישון בלילה, אין לי מנוחה. אומר לו רבי אלעזר בן ערך לרבן יוחנן בן זכאי, גם אתה רבי, היה לך בן שקורא תורה, מקרא, נביאים, כתובים, משנה, הלכות, אגדות, ונפטר מן העולם בלא חטא. ואתה צריך לקבל תנחומים שאתה ברוך השם החזרת את הפיקדון שלך לבורא העולם והחזרת אותו בשלמות. אמר לו רבי יוחנן לרבי אלעזר, ניחמתני. אמר לו רבי יוחנן בן זכאי לרבי אלעזר, ניחמתני, ניחמתני רבי אלעזר.